הפסקת אש? איזה הפסקת אש? בלילה עוד נשמעו כמה אזעקות ביישובי העוטף, צהל תקף את המשגירים. הבוקר חזרו העזתים להפריח בלוני תבירה. שמעתי שאומרים שישראל הסכימה להפסקת אש שתאפשר את המשך טרור האש של העפיפונים והבלונים. זה לא נכון. איננו מוכנים לקבל שום התקפות נגדנו ונגיב בהתאם. וכן, צהל הגיב כשתקף במהלך היום שלוש חוליות בלונים, תקיפות ישירות, לא סמוך, לא תשתית. בעזה דיווחו על ארבעה פצועים. אין שום כוונה להכיל לא רקטות ולא עפיפונים ולא כתבמים ולא שום דבר. קצין בכיר בחיל האוויר אמר היום כי המדיניות במהלך הסבב אתמול הייתה שלא לפגוע בפעילי חמאס, דהיינו לא ללכת על סיכולים ממוקדים. דובר צהל הבהיר כי לא הייתה הנחיה שלא לפגוע במחבלים במהלך התקיפות. בהלוויית שני הנערים שנהרגו בתקיפות צהל הבטיח מנהיג חמאס שהאירועים על הגדר יימשכו. אמא אן יורפע הדה אלחסר ואמא סתוואג'הון מסירת אשד ואעזם ואקווה. שליח האום לאזור שהיה מעורב בתיווך להפסקת האש כינס מסיבת עיתונאים ברצועה. Take this opportunity to appeal to the leadership of both Hamas and Fatah and all Palestinian factions to take Egypt's initiatives very seriously. The only alternative is one, and you know that alternative. It's Fawda. השריפות נמשכו לאורך היום, ואחר הצהריים הנחה הקבינט את צהל להמשיך ולתקוף ישירות את מפריחי העפיפונים. החשיבה איך מתמודדים עם טרור השריפות. פיתחנו כאן כל מיני דברים כדי להרחיב את המענה שיש לנו. ייצרנו סל של כלים ואמרנו שאנחנו מתחילים לייצר מצב שחמאס תשלם מחיר הולך וגובר גם על השריפות. בצהל קיימו הערכת מצב ותגברו סוללות כיפת ברזל בדרום וגם בגוש דן. בנוסף התבצע גיוס מילואים נקודתי לתגבור מערך ההגנה האווירית.